העליונה, מתוך השנות הטובות, מתוך איגרות הברכה של ימי הילדות שלנו, והיא באמת תביא לנו איגרת ברכה ממכם. בכל מקום בארץ, היונים שלנו יודעות לחזור. וחזרו, יש פה אחלה דוקומנטציה של יונים שחזרו, תיעוד נפלא. בכפר קדם מצליחים לשחזר את החיים כפי שהיו לפני הרבה מאוד שנים. לקראת ראש השנה, כל מי שמבקר במקום לוקח איתו יונה דואר מהשובח של מנחם ושולח לו באמצעותה ברכת שנה טובה. מי שרוצה, בהחלט יש אפשרות לקחת מפה יונה, הוא נוסע איתה לנקודה הבאה שלו, משחרר אותה שם, היונה חוזרת אלינו באופן טבעי, יוני דואר יודעות לחזור. יש פה יונה שחזרה מצפת וירושלים והר מירון ותל אביב. המחברת הקדושה בברכות ומכתבים מכל רחבי הארץ מוכיחה שזה עובד, אבל אותי זה לא ממש שכנע, אני הייתי חייבת לנסות כדי להאמין. היונה שלי פה? יצאנו לדרך. נסענו לפארק מרוחק, שם כתבתי למנחם את ברכתי לשנה החדשה. הכנסתי את האיגרת לתותף שמוצמד לרגלה של היונה ושחררתי אותה לחופשי. 20 דקות חלפו, היונה הלבנה לא מאכזבת וחוזרת הביתה למצפה הושעיה. היא נכנסה לשובח, עכשיו בשובח יש לנו איזה מין אנטנה אלקטרונית שקורית בדיוק מתי היא חוזרת, יש לה שבב על הרגל שיודעת להגיד לנו מתי היא חוזרת בדיוק, ואנחנו מורידים את הפתקה מהרגל של היונה ולראות בעצם מה כתבו לנו, מה יכלו לנו. שתי זו שנה צחורה, ממש כמו היונה שאני שולחת לך, בהצלחה עם התלמוד תורה. מאורנית פורן אפולה. אי אפשר ליירט את זה, ואף אחד לא יכול לקרוא לך את זה, ואף אחד לא יכול להיכנס לתא אימייל שלך, אז כן, זה נפלא. אז אולי נחזור לשיטות של פעם. כן, הלוואי שבחלק מהדברים היינו כמו פעם. לא בכל הדברים, אבל בחלק מהדברים הלוואי שהיינו כמו פעם. איזה יופי, שנה טובה גם.